הצליחו בכל נפלאותיו. עולמם של המקובלים, עולמם של עולם הנסתר, נראים כבני אדם מלאכים בשמיים. אחד מהמקובלים, רבי אברהם חיים עדס עליו השלום, מרחובות הנהר מהמקובלים בירושלים, צנוע, לא מרעיש, לא במודעות. הוא היה מאוד מקפיד במאכלות, לא לאכול, מסתגף, פחות. הוא תמיד היה באכילה נזר, נזר. אמרו לו פעם, כבוד הרב, למה אתה כל כך מקפיד באכילה? למה לא לאכול, לשתות מעט? למה? אמרו להם, תראו, אני נורא רציתי לראות את הבעל שם טוב הקדוש. אני לומד בספרים שלו, אני מעיין, תן לראות אותו, לראות אותו. ביקשתי. אותו בחלום. איי, בא לה בחלום מאיר. אמרתי רב ישראל, תגיד לי, מה הסגולה להתעלות? מה הסגולה לגדול? אז הוא אמר לי, פסוק, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, בני, אתה רוצה לצמוח, לגדול, להתקדש? תמעט באכילה שלך, תמעט. אז אני מאז, קיבלתי בחלום את מה שהוא אמר לי. טוב, בנו רבי יעקב עדס התחתן. לפני החופה שלו, אומר לו, אבא, אתמול בלילה, אתה יודע מה? ראיתי את הרמב״ם. בא אליי, תתו שלום, בירך אותי לחתונה. הרמב״ם בא אליי, איך מאיר, איזה אור. אומר לו, האבא, נכון ככה נראה, זה הגובה שלו? זה הזקן שלו? זה התלי פנים שלו? אבא, כן, כן, איך אתה יודע? אומר לו, מה אני אגיד לך? אני ראיתי אותו, ראיתי את הריף, את הראש, את הרשב"א, את האריזה, את הרשש, את כולם ראיתי, דיברו איתי כולם. אני יכול לתאר לך איך הם נראים גם כן. איך הם... דיברת ישירות, פנים לפנים. צנוע! שהגיע לירושלים, ודפתי הגיע לירושלים. אז הוא אליו בבוקר, אומר לו, לא מכיר אותו. אני יודע, שלום עליכם. יש לך כתבים על הזוהר. למה אתה לא מדפיס את זה? תדפיס. לא מכיר אותו, אומר לו, מי אמר לך שיש לי? זה הכל בכתב יד. אני בא לך בשליחות. של מי? של רשב"י בא אליי. רשב"י בא אליי ואמר לי, תלך לרב פתיה מחר ותגיד לו שידפיס את מה שהוא כתב. עושה נחת רוח. ראה אותו בגלוי. כן. צדיקים האלה, הריף הרמב״ם והרשש, ראה אותם פנים מול פנים. רבותיי, אשרי העם שככה לו, שם שלו, אבי רצון, זכות רבי אברהם חיים עדס, תראה, עלינו כל ישראל החיינו, לגאולה שלמה, כן יהיה רצון ונאמר אמן.